אהלן חברים, ברוכים בהם לערוץ Heavy Reviews. היום יש לנו סרטון מיוחד, אנחנו מתארחים בפרי קונטרול בבר שבע, חנות הסטריאו והווידאו המקצועית. פעם ראשונה שהגענו לכאן הייתה לפני כשנה, אז פגשנו את הבעלים ממש בתחילת הדרך של החנות, הבעלים שי חדד, המכונה שי פריק. ומאז ככה בשנה האחרונה די ליווינו את העסק, את ההתקדמות, ראינו את שי צומח ומביא לכאן באמת מבחר מותגים מחשים במיוחד. כשלאחרונה הוא גם פנה לתחום היבוא, ולא סתם לתחום היבוא, אלא לתחום היבוא של המותגים המובילים והמשובחים ביותר של עולם האודיו, ממש הקרם דל הקרם. אז חשבנו לשבת איתו לשיחה אחרי השנה הזאת, קצת לסכם את השנה שלו, ולראות גם לאן אנחנו ממשיכים מפה. אז קדימה, בואו נתחיל. אז אלן שי, אנחנו שמחים מאוד להיות פה שוב, בחדר האקוסטי המושקע שלך כאן בפריק קונטרול. אז רצינו לדבר איתך אחרי שנה כבר שהעסק קיים, כאן בבר שבע, סוף סוף יש לנו חנות גם בדרום, לא צריכים לנסוע כל הזמן לבועה התל אביבית. פתחת את החנות בערך לפני שנה, שאנחנו היינו עדיין ככה בחוסר בהירות של הקורונה, החלטת לפתוח עסק של סטריאו בבר שבע. כשאנחנו יודעים שהלקוחות היום קצת פחות, יש מערכות סטריאו בבית, כולם תקועים בטרו ויירלס עם הטלפונים. מה הוביל אותך בעצם להחלטה של לפתוח חנות סטריאו דווקא בתקופה הזאת ובבאר שבע? קודם כל ברוכים הבאים שבאתם ותמיד שמח שאתם מגיעים אלינו. אין יותר כיף מלארח. אחת הסיבות שהוביל אותנו לפתוח את החנות זה בעצם להנגיש לאנשים יכולת להבין לאן סאונד ומוזיקה מגיעים. את החנות פתחתי מתוך פשן ואהבה אישית לקטע של הסאונד והמוזיקה בכלל. שנה האחרונה של הקורונה הייתה, לפני הקורונה הייתה את השנה של החוסר וודאות, ולקראת אוגוסט נוצר חוסר וודאות עוד יותר גדול עם כל העליות מחירים האינסופיות. אז באמת לא יודעים לאן התקופה הולכת, אף אחד לא באמת יודע לאן זה הולך. אנחנו יודעים שזה הולך למקום יותר טוב. כאילו, אין לזה לאן ללכת, כאילו, זה או שזה יהיה טוב או שזה יהיה מצוין. אנחנו לא מאמינים במשהו אחר. לגבי הקטע של החנות סטריאו בעידן של היום, אם לא נעשה את זה היום, כנראה שהדבר הזה יהפוך להיות סוג של דינוזאור, וישמעו עליו רק בדפי ההיסטוריה או בתמונות של הסבא של הסבא, ואף אחד לא באמת יבין מה זה סאונד, כי לצערנו, הדור של היום שומע מטלפון או מזה, ומבחינתו זה סאונד או איזה סאונדבר, ואלה שמגזימים, שמים רמקולים שקועים בתקרה, והם עושים מועדון בבית. אז מי שבאמת רוצה לבוא ולחוות חוויה מוזיקלית, שבאמת זה לא לשמוע את השיר, זה להרגיש את המוזיקה, צריך לעשות זה נכון, זה במדע, בהצבה, בגבילה, בהגברות, אתה בונה מערכת, ומערכת היא סט שלם של רכיבים, שמשלימים את זה למערכת אחת. וזו הסיבה שפתחתי, זה בעצם להראות ולהציג לקהל לאן זה מגיע. גם במוצרים פה יש לך מוצרים שהם מוצרי כניסה מכמה אלפים בודדים, ואתה יכול לבנות מערכת, ואתה יכול להגיע לכמה מאות אלפי שקלים במערכות קצה. זה תחום שהוא אינסופי, אבל תחום מעניין. זה תחום שאתה משחק איתו ואתה כל פעם לומד עוד ולומד, ולא משנה מה אתה נכנס, בהחלט. הוא לא נגמר. אוקיי, מה היו תחומי העניין העיקריים של הלקוחות בשנה האחרונה? איזה סוג של ציוד הצלחת למכור פה? מה סוג הלקוחות שמגיעים לחנות? מגיעים הרבה. מגיעים גם אנשים שרוצים לעשות פרויקטים. אם זה כל בוני הווילות או משפצי, לא משנה מה, פנטאוזן, לא משנה מה, ורוצים את כל הפתרונות של החשמל, חכם, שליטה ובקרה, פתרונות תקשורת אינטרנט, לעשות סאונד אווירה בבית, רב אזורי, בשירותים, בסלון, בפוסדור, במטבח, במרפסות השונות, ושיהיה קל ונגיש.
אז זה הדברים שאנחנו שוחים בהם, כי משם אנחנו באנו. חלק אחר של אנשים שבאים וכן, רוצים את החדר קונוע, את החדר החווייתי, שבסופו של דבר זה החדר המשפחתי, זה המקום שמרכז את כולם, אם זה באמצע שבוע או באיזה שישי או שבת, כל המשפחה מתכנסת לחדר ויושבים ורואים סרט, אין יותר כיף ממשפחה, זה הדבר שמייחד את כולנו. ואנשים אחרי תקופת הקורונה, שסגרו אותם בבית ולא היה להם מה לעשות בבית, הבינו שהיום קודם כל אנחנו צריכים שבבית תהיה לנו הכל, ומדי פעם נצא החוצה. בחוץ יש הכל. אבל צריך שבבית יהיה לך את הכל, לפני שהם סוגרים אותך, לא לך מה לא לעשות. חלק נוסף שבא ורמה, בא לקנות מערכות סטריאו בסיסיות, בסוף יצא עם מערכות שהוא לא חשב ולא ציפה, כי ברגע שאתה רואה ושומע וחווה, אז יותר קל לך גם, נקרא לזה, לפתוח את הכיס או לפתוח את היד, אתה בעצם כבר מבין על מה אתה משלם. אתה מבין על מה אתה רואה ועל מה אתה משלם את הכסף, ואתה אומר, וואלה, שמתי 10,000 שקל, נשמע סער, אבל ב-20 אני כבר נהנה, אז יותר קל לך להוציא את הכסף על המוצר. לאחרונה, אנשים גם מאדריכלים, גם מעצבים, התחילו להיכנס פה לחדר, ולדבר איתנו על כל הנושא של האקוסטיקה לחללים, שזה מוצר שלאט לאט נכנס והופך להיות יותר נושא שיחה, כי לבנות וילה בגובה 7 מטר תקרה, עם חלונות ענקים, וזה וואו, מצטלם באינסטגרם הכי יפה שאפשר, אבל הבן אדם לא באמת יכול לחיות בבית. אי אפשר לחיות בבית, עזוב מוזיקה, כאילו לדבר, שהכל מעדד, זה מצב שהוא בלתי איזה, ואנשים מתחילים לבוא ושואל שאלות, כאילו, איך אנחנו מטפלים בבעיות? אז אני אומר להם, בוא נתחיל לטפל בבעיות, לפני שאנחנו מרימים את הקירות, נשתמש בחומרים סופגים, נעשה וילונות כאלה ואחרים, או כל מיני ארוניות בזוויות כאלה ואחרות, שיודעים לבלוע את ההחזרים. ולאט לאט, אתה יודע, אנשים נכנסים לזה יותר, לאט לאט מבינים את הערך המוסף של הדבר הזה. בהחלט נשמע קהל מאוד מגוון. כן. טוב, במהלך השנה הגעת למסקנה שאתה רוצה לפנות לתחום היבוא. מה בעצם גרם לך להחליט את ההחלטה הזאת? תחום היבוא נכנסתי למחשבה משתי סיבות עיקריות שקרו ביולי-אוגוסט. אחת מהן זה הייתה שביולי-אוגוסט לא הייתה עבודה. ידענו שאחרי 3 שנים קורונה שאנשים קבלו אותם בבית ולא יצאו, אז יהיה התפוצצות המונית לחול ולכל מיני חופשות בארץ. כמה שחשבתי והירחתי את עצמי שיולי-אוגוסט לא תהיה עבודה, לא ידעתי עד כדי כמה לא תהיה עבודה. וברגע שאין לך מה לעשות, אז אתה יודע, יום ראשון אתה יושב ולא עושה כלום, ביום השני אתה משחק, ביום השלישי אתה נכנס לאתר הספורט, רואה איזה את עונת המלפפונים, מי הולך לאן, ביום הרביעי אתה מתחיל לטפס על הקירות. והתחלתי לחשוב עם עצמי, כאילו, הקהל הבאר שבע, אוקיי, סבבה, הוא מגיע, אבל יש לי חנות עם ציוד אובר קצה, שהקהל מהמרכז לא באמת בא לראות ולחוות, שכמו שאתה אומר, כל פעם החדר האקוסטי והחדר המטופל, ובאמת זה החדר ההדגמה לדעתי הכי טוב בארץ. לא בין אחד החדרים, זה החדר ההדגמה דפנטלי הכי טוב בארץ. וכל מי שישב ושמע פה סאונד, קיבל סחרחורת, אבל אנשים לא מגיעים. הסיבה בעצם הייתה שחשבתי ואמרתי, אוקיי, כל המוצרים שיש לשי בחנות, זה מוצרים שבתכלס יש בכל החנויות. אם זה חברה כזאת או אחרת או לא משנה, מה שיש פה יש גם שמה. ואין לאף בן אדם אינטרס לבוא לחנות של שי בגלל שהחנות יפה או בגלל ששי הוא חמוד, שבסופו של דבר המחירים פלוס מינוס יהיה מחירים אצל כולנו אותו דבר, והבן אדם צריך לבוא ולרדת שעה לנסיעה. אז אני הייתי חייב לבוא ולעשות מהלך, לצאת מהאזור נוחות, כדי להביא דברים שיגיד וואו, יש את זה באר שבע, אני חייב לבוא ולראות, לבוא ולשמוע, כי אין את זה במרכז. הסיבה הנוספת זה בעצם הייתה, עם כל עליית המחירים, ידעתי שאזור של מעמד הביניים, של האנטרי לבל בכניסה של המוצרים, ילך ויגרס. נעלם כי מזכורת של 20,000 שקל שהייתה שווה לפני שנה, היום היא שווה בערך 15,000 שקל, ובן אדם שאם זה היה מרווח הפנוי שלו להוצאת כסף, אם זה על טיולים, אם זה לא משנה על מה, על פנאי, אז בעצם זה הולך ונעלם. במוצרי קצה זה עובד הפוך, שם כסף לא חסר, שם אתה צריך פשוט לגרות את הבן אדם לרכוש את המוצרים. כדי שבן אדם ירכוש מוצרים הוא קודם כל צריך לאהוב אותם בעין. אז חלק מהסיבות שהלכנו ליבוא והלכנו ליבוא של הקצה, של איך רשמת שם את הקרם דה לה קרם, זה היה להביא מוצרים שהם באמת, לפני שהם נשמעים מצוין, שבן אדם יגיד וואו,
אני רוצה כזה בסלון, אני רוצה להיכנס, לראות את המגבר הזה, כי אנחנו אוכלים עם העיניים, אנחנו קונים עם העיניים, ואנחנו גם, רוב הזמן גם שומעים עם העיניים. וברגע שהמוצרים יראו טוב בסלון, וישמעו מדהים, זה ווי-ווי לכל הכיוונים. אז ללא ספק, בחרת להביא כמה מותגים הכי חזקים בעולם. אני בא לפה, אני מרגיש שהבאת את מינכן לבאר שבע, לא פחות. ורצינו ככה שתספר לנו מעט על המותגים שבחרת. בואו נתחיל מקרן אקוסטיק. מה אתה יכול לספר לנו על המותג המאוד מיוחד הזה? קרן אקוסטיק זה חברה סרבית. זה חברה שאנחנו רצים... אני בכל מקרה רץ אחרי החברה הזאת כבר מעל 20 שנה בכל המגזיני אאודי שהיינו קונים את ה... והיינו רואים, קרן, אתה יודע, זה סמל שהוא נכנס לך במוח. זה חברה סרבית שהבעלי מילן היה מתעסק עם ציוד רפואי. Mm-hmm. והיה לו את הפשן לאודיו, ובשהוא שלב בחיים הוא עזב את התחום של האלקטרוניקה רפואית, והעביר אותה לאלקטרוניקה רפואית לסטריאו. זה אחד המוצרים היותר מוזיקליים שקיימים. כוח אינסופי, כאילו אתה לוקח מתגרף הכי גדול שיש, ובסוף הוא מלטף תינוק עם כפפות משי. דינמיקה מטורפת, אין מוזיקה שנשמעת בו טוב או לא טוב. זה מוצרים דרך אגב שלא הבאתי לקהל של הדברים היפים, כמו זה נראה מפלצות, זה כבר לאודיופילים האמיתיים. יש לו את היופי שלו. בסדר, אתה יודע, זה יופי, זה בעיני המתבונן, המעצבות פחות, יראו את זה, יקבלו סחרחורת. אבל זה מוצר שזה אהבה אישית שלי למותג. זה הבאתי אותו, איך אומרים, דברים שאספת שהיית ילד. אז אמרתי, יום אחד יהיה לי, אז הבאתי אותו פה לחנות. מגניב. אוקיי. מותג נוסף מאוד מעניין שהבאת, זה המותג של קליסטה. תוכל לספר לנו מעט עליו? קליסטה זה חברה צרפתית. קליסטה בעצם היא חברה שהגיעה מחברת מטרונום הצרפתית, שמטרונום ידועה בכל הנגנים הדיגיטליים עם הסאונד הכי קרוב לאנלוג. מטרונום התחילה באזורים של 84 כזה, ולקראת שנות ה-2000 הם הוציאו במטרונום דגם שנקרא קליסטה. הדגם הפך להיות שם דבר, כי הוא היה גם נראה סוג של וואו, זה היה... ואז הם החליטו להפריט החטיבות ולעשות את מטרונום, שמטרונום כבודה במקום הנמצא, מערכות ציינות, נשמעות מדהים, ולקחת את קליסטה ללקצ'ורי. מטרונום, שנראה ברמות גימור, לדעתי בין היפות יותר בעולם שקיימות היום, ועם רמת מוצרים של עוד 2-3 רמות למעלה, וזה המוצר, זה מוצר שהוא נשמע הכי קרוב לאנלוג, יש פה את הסטרימר, שזה המוצר בייסיק שלהם, אבל הוא נשמע מדהים, הוא הכי קרוב לתקליט. אתה שומע סטרימרים, אז תמיד אתה מקבל את הקימפוסים האלה של הדיגיטל, זה פתאום מוצר שאתה יושב ואתה נהנה מחוויה אנלוגית, ממכשיר דיגיטלי. שזה היופי, כי היום כולם רוצים את השליטה הקלה, ומצד שני אתה תמיד מחפש את הסאונד האנלוג של הרך והנעים. אז זה מוצר שיודע לשלב את שתי העולמות, למרות שזה מוצר הכניסה שלהם. תביא את הדבק שלהם, שזה הדיבור האמיתי, זה כבר נוקאוט. טוב, והמותג שלישי שהתחלת לייבא, זה מותג הקבלים האמריקאי, קרדס. מה אתה יכול לספר לנו על המותג הזה? קרדס אודיו. קרדס אודיו, חברה אמריקאית שמייצרת את הנחושת ואת הכבילה בעצמה. לקרדס לצורך העניין הגעתי אחרי דיבור עם מילן קרן. מילן קרן משתמש בתוך ההגברות שלו, למי שיודע או לא יודע, בכבילה של קרדס. הוא טוען שכדי שמוצר יצא טוב, הוא צריך את הרכיבים הכי טובים שיהיו בתוך המוצר. אז הוא משתמש בגבילה של קרדס בפנים, ובאחת השיחות איתו הוא אמר לי, value for money, הקבל של קרדס זה אחד הקבלים היותר מוזיקליים, הוא מייצר את הנחושת בעצמו, זה לא נחושת ממוחזרת, זה נחושת תאורה, הם מתיחים את הנחושת בהתכה יותר איטית כדי לעשות את הקבל עם OFC, בקרדס יש את אחד הפטנטים של סדרת פיבונאצ'י, של יחס הזהב בין גיד לגיד, ואם אתה תפתח קבל, אתה תראה את החתך שזה הולך מגיד X, ואז הגיד אחריו זה כפול 1.6 משהו, וככה זה הולך, ורוב הטבע בעצם גדל
לפי היחס הזה של סדרת פיבונאצ'י, וזה נשמע הרבה יותר מוזיקלי. אנשים ששמתי להם אפילו קבלים בסיסיים, שעולים 2,000 שקל, זה מראה שאתה שם את הקבל ב-4, כאילו ה-value for money למה שאתה משלם, למה שאתה מקבל, הוא הרבה יותר גבוה, הקבלים נראים ונשמעים מדהים, אתה מקבל את כל הגבוה, אתה מקבל איזון טונלי של כל הדווחים, אין משהו שאוכל את השם, אתה פתאום מקבל בום, מערכת מאוזנת, אתה פתאום אחרי שעושה כיוון גלגלים, האוטו מאוזן, אתה לא צריך לתפוס את ההגה, הוא נוסע לבד. אז זה קרדס, נעים, רך, לא צובע, לא את הגבוה, לא את הנמוך, נותן לך מה שהציוד שלך, הוא בעצם משקף את הציוד, שזה מה שאתה בסופו של דבר רוצה, אתה לא רוצה שזה יוסיף או יוריד דברים. בסדר גמור. טוב, אז אלה שלושת המותגים הראשונים הגדולים שהבאת, אם מצפות לנו עוד הפתעות בשרבול. הפתעות, קודם כל הפתעות, אז כבר בשנה הקודמת, זה היה לפני 3 שבועות, התחלנו לייבא פתרונות של חשמל. כי מי שמכיר אותי יודע שאני עושה כל היום מחקר וחוקר וחוקר ושומע ובודק ובודק ומחליף ומסדר ומחליף ולא נרגע לרגע עד שאני אגיע נגיד זהו עכשיו אני יכול לעצור, זה הטופ. אז אחת הבעיות הגדולות בכל מערכת זה בעצם בעיית חשמל. זה נשמע הרבה מוזר לאנשים, 220 זה 220 או 230, אבל נכנס לך מלא רעשים. אז התחלנו להביא ממתים ללוח החשמל, שבעצם הם עוברים סוג של תהליך הקפאה של מינוס 196, זה נקרא קרייגו. בעצם זה מוריד את כל המגנטיות מהברזל, יש שם 3 סוגים של ברזלים בפנים, אם זה זהב, אם זה פלטיניום ורידיום, אם אני זוכר נכון. שבעצם כל אחד טיפה יש לו את היתרונות המכניות שלו, אבל בסופו של תהליך אתה רוצה שכל הריכוז של החשמל שנוצר שם איזה רעש כזה לא ייכנס לך בסופו של דבר לכבל. אז אנחנו מביאים 100 ממתים לכבל יהודי לשקע של מערכת המוזיקה, וכמובן קופסאות על הקיר שגם הן עשויות מחומרים כמו קרבון, שהוא מונע מהרעשים לצאת החוצה. ודבר נוסף שהתחלנו להביא זה פיוזים אודיופילים, של בסופו של דבר כל הזרם נכנס, בסוף אתה שם פיוז של 3 שקלים, אז זה מכניס רעשים, אז גם פיוזים היום יש לנו בפרי קונטרול, פיוזים שגם שנה האחרונה זכו בכמה מגזינים נחשבים, בתור פיוזים שעושים שינוי שאתה שם אותם. זה היה שנה שעברה. לקראת השנה הקרבה שהיא רק התחילה, אז יש לנו כבר 3 מותגים שמשווים בקצה, שהם כאילו בתהליך של כמה ימים שאנחנו נביא אותם לארץ, כמובן שאנחנו לא נגיד אותם פה, אנחנו נעלה אותם בסרטון הבא שהם כבר יגיעו, אבל יכול להגיד לכם שהולכת להגיע עוד 2 חברות אלקטרוניקה, אחת אולטרה-אולטרה-איינד ואחת אולטרה-איינד, יש לה גם מיינסטרים. אולטרה-איינד פשוט, אתה אומר. יש לה גם איינד, יש לה גם אולטרה-איינד, והולך להביא עוד חברה שמתעסקת בתחום של הטיפול של החשמל, שברגע שהחשמל מגיע ועשינו את כל ההזנה יפה לנקודת שמע, עדיין לא טיפלנו בבעיות, אז אני הולך להביא איזה מוצר שהוא בעצם החשמל ייכנס אליו, הוא יסנן את כל הרעשים, ויכניס לך חשמל נקי ומאוזן למערכת, כולל הגנות על המערכות, אנשים שמים טונות של כסף על המערכת, אם זה 50, 30, 100 אלף, 200 אלף, בסופו של דבר יש גלי מתח שעולים ויורדים, ואתה לא יושב עם סקופ כל היום על זה, אתה רוצה להגן עליהם. אז יש לנו פה הגנות על נחשולי חשמל, מייצב מתחים שהמערכת תקבל מתח קבוע של 230, וזה לא יגיע למצב שבבוקר שיש עומס חשמל, אתה לא שומע טוב, ורק ב-12 בלילה שכל העולם הלך לישון, אתה יכול להתחיל לשמוע. בן אדם חוזר ב-7 בערב מהעבודה, רוצה כבר להדליק את המערכת, 7:30 יתקלח, רוצה לשבת לשמוע בכיף. אז זה הדברים שהולכים להגיע כבר, לדעתי, בחודש הקרוב. יש עוד הרבה מותגים שזה, אבל הם יגיעו במהלך השנה. זה נכון לכרגע מה שאני יכול להגיד. אז התשובה לגבי ההפתעות זה כן. ברור מה. חיים על ההפתעות, אני מפתיע את עצמי כל בוקר. זה גמור שלך המון בהצלחה גם עם המותגים החדשים. טוב, אז לאחר שהעסק חי שנה, ופנית גם לתחום היבוב, ואתה הולך להביא את כל המותגים האלה,
מה הציפייה שלך בשנים הקרובות? איפה פרי קונטרול הולך להיות בשנים הקרובות? אני מאמין ומקווה ומאחל לעצמי להיות אחת החנויות סטריאו המובילות בארץ, בדגש על מתן פתרונות וליווי לקוח מאלף עטף. זאת אומרת, פרי קונטרול היום יודע לקחת בית ולא משנה באיזה מצב ולעשות לו הכל. אם זה אקוסטיקה, ואם זה חשמל חכם, ואם זה תקשורת מחשבים, ואם זה מוצרי אבטחה, ואם זה מערכות קונוע ברמה גבוהה, ואם זה חדרים אקוסטיים, כולל בדיקות וטיפולים כדי שהחדר יישמע פיקס. באמת, אני שנה וחצי האחרונה כאילו יושב על, לומד כל דבר על עד הסוף שלו, כדי בסופו של דבר שאני יודע לתת את המוצר הכי מושלם ללקוח שבא ורוצה לקבל חוויה כזאת ואחרת. כי לקנות מגבר, אתה יכול לקנות פה, אתה יכול לקנות שם, אתה יכול לקנות פה, אתה יכול לקנות את הקבל הזה פה, פה ופה. בסופו של דבר, לפעמים אנשים קונים מכל מיני מקומות מרכיבים ולא נהנים מהתוצאה. לאו דווקא אם תיקח את המוצר הכי יקר פה ופה ופה ותרכיב, זה ישמע טוב, אבל לפעמים יש דברים שנקראים סינרגיה. הרבה אנשים כאילו סקפטיים, לא סקפטיים, אבל יש מערכות שעובדות טוב עם זה ופחות טוב עם זה ונשמעות יותר טוב עם זה. ואתה צריך לבוא לחוות, לשמוע ולהרגיש, וכאילו אם אתה בא והרגשת וראית סטאפ ואמרת וואו, נשמע מדהים, קנה את הסטאפ, אל תחפש הרפתקאות. הרפתקאות אתה יכול לכנס ולמחור ולקנות ולמחור ולקנות, ולא בהכרח תגיע לסטאפ שאתה רוצה. אז זה מה שאני רואה את פרי קונטרול, אני רואה את פרי קונטרול בתור סוג של שליח לעם. בא לתת לו את מה שאני יודע ומה שאני יכול, כדי שבסופו של דבר בן אדם שייתן פליי בסלון, הוא ייהנה מכל שנייה ושנייה. אוקיי, טוב, אז תודה רבה שי, אנחנו מאחלים לך המון המון בהצלחה, ולכם תבואו לשמוע את מינכן בבאר שבע. ביי ביי.